שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נפתור כמה תרגילים ואני מתריעה. אלה תרגילים קצת קשים ויכול להיות שלא מתאימים לכולם. מי שמתאים יצפה, מי שלא מתאים יכול לדלג לשיעור הבא. אז בואו נתחיל. נזכר כמובן בתיאוריה, יש לנו V ו-U, מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F, T ליניארית עם T של אלפא U ועוד בטא V שווה לאלפא TU ועוד בטא TV, והנה כל מיני משפטים ומונחים ודברים שכבר ראינו, T ו-S BV ל-U העתקות ליניאריות, דלתא סקלר, הגדרנו T ועוד פחות S של V זה TV ועוד או פחות SV, דלתא T של V זה דלתא כפול TV, אם H מ-U ל-W אז H פועל על T של V זה H של T של V, עבור אופרטור ליניארי הגדרנו חזקה, T בחזקת K שווה ל-T פועל על T K פעמים, ראינו כבר שקר T תמיד מוכל בקר T בריבוע, אם T תמיד מכיל את אם T בריבוע, במשפט המימדים השני שאמר דים V שווה לדים קר T ועוד דים אם T. בשיעור הזה נפתור כמה תרגילים לא פשוטים. אז בואו נתחיל. התרגיל הראשון אומר, נתון T מביא ל-V אופרטור ליניארי, הוכיחו שימו לב, דים קר T בריבוע, אנחנו יודעים למה הוא שווה, נכון? אנחנו יודעים שהוא שווה לדים V פחות דים אם T בריבוע, במשפט המימדים השני. מה אנחנו רוצים להוכיח פה? פה יש משהו אחר. אנחנו רוצים להוכיח שדים קר T בריבוע שווה לדים קר T ועוד דים של קר T חיתוך עם T. מימד הגרעין של T בריבוע, זה המימד של הגרעין, ועוד המימד של החיתוך. של מי? הגרעין עם התמונה. טוב, אז בואו נראה. מה אנחנו נעשה? יש לנו פה קשר בין שלושה מספרים, כהרגלנו. האחד יקרא M, השני יקרא K, ואנחנו פשוט נוכיח שהמספר השלישי, המימד של קר T חיתוך עם T, שווה להפרש בין השניים, ולכן הקשר הזה מוכח. ההוכחה כאן, תזכיר מאוד, הוכחה של משפט המימדים שכבר ראינו. זה גם סוג של משפט מימדים, פשוט במקום לדבר על המימד של הסכום של מרחבים או מימד של V, אנחנו מדברים על המימד של קר T בריבוע. ולכן ההוכחה מאוד מזכירה את מה שעשינו בהוכחה של משפט המימדים הראשון והשני. אז בואו נראה. אנחנו יודעים שקר T מוכל בקר T בריבוע. אם כך, ממה נתחיל? נכון, כמו שעשינו בעבר, נתחיל מבסיס למרחב הכי קטן. מאחר וקר T מוכל בקר T בריבוע, קר T הוא תת מרחב של קר T בריבוע, ניקח בסיס לקר T ונשלים אותו לבסיס של קר T בריבוע. ואז יהיה לנו גם משהו מפה וגם משהו מפה כדי לקשר את הדברים ביחד. אז בואו נעשה את זה. הנה בסיס של קר T, אמרנו שהמימד של קר T הוא K, ולכן בסיס לקר T יהיה V1, V2 עד VK. את זה, מאחר וקר T מוכל בקר T בריבוע, הוקטורים האלה נמצאים גם בקר T בריבוע, והם בלתי תלויים, נשלים אותם לבסיס של קר T בריבוע. הנה. V1 עד VK כבר היה לי, ואני משלימה עם VK ועוד 1, VK ועוד 2 עד VM. סך הכל, מ-1 עד M זה בדיוק M וקטורים בקר T בריבוע. כדי להבחין ולהקל את אלה ששייכים לקר T בריבוע, צבענו באדום. עכשיו מה אנחנו נעשה? נפעיל T על הבסיס של קר T בריבוע. על הקבוצה הגדולה הזו נפעיל T. מה אנחנו נקבל? T של V1, T של V2, T של VK, T של VK פלוס 1 עד TVM. הנה כולם. רגע, אבל מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ש-V1 עד VK הם בסיס לגרעין, ולכן שייכים לגרעין. ולכן מה אני יודעת? ש-TV1 עד TVK הם 0, כי V1 עד VK בגרעין. שימו לב, אני לא יודעת את זה על VK פלוס 1 ועוד VM. אלה בגרעין של T בריבוע, לכן אני לא יודעת כשאני מפעילה פעם אחת T, מה קורה איתם. ולכן, אלה כולם אפסים, ואנחנו נשארים עם קבוצה
B, אפשר לזרוק אותם, אין הרבה מה לעשות עם אפסים בקבוצה, נשמיט אותם מהקבוצה ונקבל קבוצה B. מי נמצא בקבוצה B? T של VK פלוס 1, T של VK פלוס 2, עד T VM. שימו לב, סך הכל היו לי M וקטורים, השמטתי K אפסים, נשארנו עם M מינוס K וקטורים. מי הם? T VK ועוד 1 עד T VM. בואו נראה, מה אנחנו יודעים להגיד על הוקטורים שנמצאים בקבוצה B? מה אני יכולה לספר לכם על T VK ועוד 1 עד T VM? בואו נבדוק. מצד אחד, T של משהו, T של משהו, זה אומר שהוקטורים האלה, לא VK פלוס 1, T של VK פלוס 1, לא VM, T של VM, כל הוקטורים בקבוצה B שייכים לאם T. למה? כי הם תמונות. תמונה של VK ועוד 1, תמונה של VK ועוד 2, עד התמונה של VM. אלו M מינוס K וקטורים באם T. מה עוד אני יודעת להגיד לכם עליהם? בואו נפעיל עליהם T, על אלה, נפעיל T. מה אני אקבל? אם אני מפעילה עליהם T, אני אקבל T של TVI, זה T בריבוע VI. רגע, T בריבוע VI זה 0, כי לא לשכוח שהווקטורים האלה שצבענו באדום, שיהיה לנו קל לזהות, נמצאים בקר T בריבוע. ולכן, כשאני אפעיל על הוקטורים T, VK ועוד 1, עד TVM, אני אפעיל עליהם T, אני אקבל 0, ולכן הוקטורים האלה נמצאים בקר T. הם שייכים לקר T. VI בקר T בריבוע, לכן TVI בקר T. אם כך, שימו לב, יש לנו פה, בואו נסכם מה ראינו עד עכשיו. בקבוצה B יש לי M מינוס K וקטורים ששייכים שימו לב, גם לאם T וגם לקר T. ולכן איפה הם נמצאים? בחיתוך. הם נמצאים בדיוק באם T חיתוך קר T. עכשיו שימו לב, מצאתי M מינוס K וקטורים באם T חיתוך קר T. מה אני רוצה להוכיח? שהמימד הוא M מינוס K. ולכן כל שנותר לי להראות זה ש-B שמכיל בדיוק את ה-M מינוס K וקטורים האלה היא בסיס לאם T חיתוך קר T. אם נראה שזה בסיס לאם T חיתוך קר T, אני אדע שאכן המימד הוא M מינוס K. אבל עכשיו, כדי להוכיח בסיס, אני עדיין לא יודעת על הקבוצה הזו, לא שהיא פורסת את החיתוך, ולא שהיא בלתי תלויה. כל שאני יודעת זה שאלה M מינוס K וקטורים בחיתוך. לכן אני צריכה להוכיח גם פורס וגם בטל. במשפט המימדים, בדרך כלל פריסה כבר היה לנו, ונשאר להוכיח בטל. כאן צריך להוכיח גם פריסה וגם בטל, לא לשכוח. אז בואו נתחיל מהפריסה. B פורסת את קר T חיתוך עם T. איך נראה פריסה? ניקח וקטור בחיתוך ונראה שהוא צירוף ליניארי של הוקטורים ב-B. אז יש לנו U שייך לקר T חיתוך עם T, אז בפרט U שייך לאם T. אם U שייך לאם T, מה זה אומר? זה אומר שיש איזשהו וקטור V במרחב V, כך ש-U שווה ל-TV. נפלא. עכשיו, אני יודעת גם ש-U שייך לגרעין, כי הרי U שייך לחיתוך, ולכן T של U שווה ל-0. טוב. אבל מה זה T של U? לא לשכוח ש-U זה T של V. ולכן T של U, נציב U, זה T של T של V. וקיבלנו שזה 0, T של U 0, לכן T של T של V הוא 0. במילים אחרות, T בריבוע של V שווה 0. אם כך, מי זה V? V הוא לא רק המקור של U, V הוא וקטור בקר T בריבוע. ואם הוא וקטור בקר T בריבוע, הוא צירוף ליניארי של עברי הבסיס של קר T בריבוע שאיתו אנחנו עובדים. במילים אחרות, V הוא צירוף ליניארי של האיברים של קר T בריבוע, ואומר
שאני יכולה למצוא סקלרים, אלפא J, כך ש V שווה לסכום של אלפא I VI, כך ש-I שווה 1 עד M. V הוא צירוף ליניארי של הוקטורים בבסיס של קר T בריבוע. זוכרים מי היה בסיס לקר T בריבוע? מ-V1 עד VM, כשבדרך V1 עד VK היו בסיס גם של קר T. אז יש לנו ש-V הוא קומבינציה ליניארית של V1 עד VM. אבל כאמור, V1 עד VK, K הראשונים פה שייכים לקר T, ולכן בואו נעשה חשבון. זכרו, U שווה ל-T של V. בואו נכתוב את זה, U שווה ל-T של V. בואו נציב V, הנה, T של סיגמה מ-1 עד M של אלפא I VI. אבל T היא ליניארית. מה זה אומר? ש-T של צירוף ליניארי אפשר להפריד סכומים ולהוציא סקלרים. ולכן מה שאני אקבל זה סכום של אלפא I TVI. האלפות יצאו החוצה, ואז יש לי אלפא 1 TV1 ועוד אלפא 2 TV2 וכן הלאה. בכתיב של סיגמה, זה סיגמה מ-1 עד M של אלפא I TVI. עכשיו נשתמש בעובדה ש-V1 עד VK נמצאים בגרעין, ואם הם בגרעין זה אומר ש-T של V1 עד T של VK זה 0, ולכן את כל הסיגמה הזו אנחנו יכולים, אלה שווים ל-0, לא צריך לכתוב אותם, ואנחנו יכולים לכתוב את הסיגמה, במקום מ-1 עד M, אנחנו יכולים להתחיל אותה מ-K ועוד 1 עד M. במילים אחרות מה כתוב כאן? ש-U שווה לסיגמה של אלפא I TVI מ-K ועוד 1 עד M. כלומר, U שהיה בקר T חיתוך עם T, הוא צירוף ליניארי של מי? של T VK ועוד 1, T VK ועוד 2, עד T VN. במילים אחרות, הוא צירוף ליניארי של עברי הקבוצה B. קיבלנו את U כצירוף ליניארי של עברי B, ולכן הקבוצה B פורסת את אינטי חיתוך קר T. סיימנו? ממש לא. מה צריך להראות? בלתי תלוי ליניארית. אבל זה כבר יהיה דומה למה שעשינו בעבר. אז אם כך, הנה שוב פעם B, אנחנו בעיצומו של הוכחת בסיס, פורס כבר ראינו, בלתי תלוי, נראה עכשיו. איך מראים בלתי תלוי? נכון, לוקחים סקלרים, בטא K ועוד 1 ל-TVK ועוד 1, ועוד בטא M TVM שווה ל-0, ומה אנחנו רוצים להראות? שכל הסקלרים הם 0. אנחנו יודעים ש-T ליניארית, ולכן אם יש לי סקלר כפול T של ועוד סקלר כפול T של, כשזה פתוח מכניסים, כשזה בפנים מוציאים, זוכרים? הפעם זה פתוח, מכניסים הכל פנימה, ולכן בטא K ועוד 1 TVK ועוד 1, ועוד בטא M TVM, את כל זה אפשר לכתוב, T של בטא K ועוד 1 VK ועוד 1, ועוד ועוד ועוד, בטא M VM, במילים אחרות, T של סיגמה. מ-K ועוד 1 עד M של בטא I VI. וכל זה כמובן שווה ל-0. הסכום שווה ל-0. רגע. אם כך, הפעלתי T על משהו וקיבלתי 0. זה אומר שהמשהו, כלומר הסיגמה הזו, נמצאת בגרעין של T, כי הפעלנו על זה T וקיבלנו 0. ולכן, אם הסיגמה הזו נמצאת בגרעין, היא צירוף ליניארי של בסיס לגרעין. זוכרים מה הבסיס לגרעין? V1 עד VK. ולכן אני יכולה למצוא סקלרים, דלתות, כך שהסכום I שווה K ועוד 1 עד M בטא I VI, יהיה שווה לסכום I שווה 1 עד K של דלתא I VI. הוקטור הזה שנמצא בגרעין הוא צירוף ליניארי של הוקטורי הבסיס לגרעין. של T כמובן. טוב, זוכרים מה השלב הבא? בדיוק כמו במשפט המימדים הראשון והשני. נעביר אגפים, נשווה הכל ל-0. לאן העברנו? לקחתי את הדלתות,
השארתי פה, ואת הבטות העברתי לצד שני. לכן אני מקבלת. למה? כדי לשמור על הסדר. זה מתחיל מ-1 עד K, פחות K ועוד 1 עד M. ככה הכל כתוב בצורה מסודרת וברורה. דלתה I VI מינוס הסיגמה של בטא I VI שווה 0. עכשיו נכתוב את הכל. בואו נכתוב את זה בלי סיגמה, שיהיה לנו קל לעקוב. אז ככה. כאן כתוב דלתה 1 V1 ועוד דלתה 2 V2 עד K. הנה, דלתה 1 V1 עד דלתה K VK. פחות, ועכשיו יש לנו בטא K ועוד 1 VK ועוד 1 וכן הלאה עד M. לכן יש לי פחות בטא K ועוד 1 VK ועוד 1, פחות פחות פחות, בטא M VM. וכל זה כמובן שווה ל-0. טוב, עכשיו מאוד קל להבין מה יש פה. יש לנו פה צירוף ליניארי. ששווה ל-0 של איזה וקטורים? V1, VK, VK ועוד 1 עד VM, שזה בסיס של קר T בריבוע. ולכן כל הסקלרים, מאחר וזה בסיס לקר T בריבוע, והקבוצה היא בלתי תלויה, כל הסקלרים הם 0. בפרט הסקלרים שמעניינים אותי. מכל הסקלרים שפה, מה שאותנו מעניין זה הבטות, ולכן בטא I שווה 0 לכל I בין K ועוד 1 עד M, ולכן הקבוצה B היא בלתי תלויה ליניארית. גם פורסת וגם בלתי תלויה ליניארית, ולכן B היא בסיס לקר T חיתוך עם T. ולכן כמובן המימד של עם T חיתוך קר T שווה בדיוק למספר הוקטורים בבסיס B, ואומר M מינוס K. וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח. והנה תרגיל מספר 2. שימו לב. V זה המטריצות 3 על 3. W תת מרחב של V של המטריצות האלה. מה זה המטריצות האלה? שימו לב. יש לי פה מטריצות משולשות עליונות, אבל שעברי האלכסון שווים זה לזה. במקום שיהיה כתוב פה A, X, Y, כתוב A, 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 אותם איברים באלכסון, ו-B, C, D חופשיים, ולכן משולשת עליונה, כך שעברי האלכסון שווים זה לזה. תת מרחב של V. מה אנחנו רוצים לעשות? מצאו, אם קיים, כי אנחנו עוד לא יודעים אם קיים, אופרטור לינארי T מביא ל-V, מהמטריצות 3 על 3 לעצמו, כך ששימו לב מה התנאים שצריכים להתקיים. התנאי הראשון אומר שעבור כל מטריצה אנטי-סימטרית A מתקיים TA שווה 0. כלומר, התנאי הראשון אומר, המטריצות האנטי-סימטריות כולן צריכות להימצא בגרעין של T. התנאי השני אומר, כל מטריצה C ב-W, זה W, שייכת לאם T בריבוע. במילים אחרות, W מוכל באם T בריבוע. W משולשות עליונות עם אלכסון זהה. איפה הוא נמצא? באם T בריבוע. תנאי שלישי ואחרון, המימד של קר T חיתוך עם T שווה 2. אני מקווה שאתם רואים שיש פה קצת רמזים לתרגיל הראשון שעשינו. קר T חיתוך עם T שווה 2, זוכרים? הוכחנו כבר למה שווה המימד הזה. טוב, אז בואו נראה. דבר ראשון, אנחנו רוצים בשביל לבדוק שאכן ניתן למצוא מרחב כזה, צריך לוודא שכל המרחבים מסתדרים עם המימדים. יש לי פה מלא מגבלות, צריך לראות שהמימדים מסתדרים גם הם. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, מימד האנטי-סימטריות מסדר 3 על 3 הוא 3, ולכן מאחר והאנטי-סימטריות נמצאות בגרעין של T, מה אני למדה מזה? שמימד הגרעין של T חייב להיות גדול או שווה ל3, כדי שכל האנטי-סימטריות יהיו שם. זה לא מבטיח שהאנטי-סימטריות יהיו שם, אבל זה מבטיח שאני אוכל למצוא משהו כזה. כי תחשבו רגע, אם אני אהיה ככה העתקה T, שמימד הגרעין הוא 2, איך אפשר שהאנטי-סימטריות יהיו תת מרחב של הגרעין עם מימדו 3, והגרעין יהיה ממימד 2. לכן, התנאי הראשון מחייב את הגרעין להיות ממימד גדול שווה 3. זה לא נגמר פה, יש לנו עוד תנאים, בואו נראה. תנאי 2 אומר מה? שהמימד
של אם t בריבוע גדול או שווה מהמימד של w, כי כל w מוכל באם t בריבוע, ולכן המימד של אם t בריבוע גדול או שווה מהמימד של w. מה המימד של w? A, B, C, D. יש לי פה 4 פרמטרים. אתם יכולים לבדוק, להוציא סקלרים, לבדוק תלות ולוודא שהמימד של W הוא אכן 4. ולכן המימד של T בריבוע, תמונה של T בריבוע, גדול או שווה מ-4. אם כך, לפני שממשיכים, זכרו, המימד של הגרעין גדול שווה 3, המימד של תמונת T בריבוע, גדול שווה 4. עכשיו, מה אומר לי משפט המימדים השני? בואו נראה. המימד של V שווה למימד של קר T בריבוע ועוד המימד של אם T בריבוע, והמימד של V הוא 9, כי זה המטריצות 3 על 3. ולכן, מה אני אקבל? שהמימד של קר T בריבוע, שאני עדיין לא יודעת למה הוא שווה, צריך להיות קטן או שווה מ-9 פחות 4, שזה 5. כלומר, מכל מה שראינו עד עכשיו, דים קר T בריבוע, קטן שווה 5. בואו נסכם את זה. דים קר T בריבוע קטן שווה 5, ודים קר T גדול שווה 3. עכשיו, ראינו בתרגיל מספר 1 קשר בין הדברים. המימד של קר T בריבוע שווה למימד של קר T ועוד המימד של קר T חיתוך עם T. זוכרים שקר T מוכל בקר T בריבוע, תמיד. כאן המימד צריך להיות גדול שווה 3, אבל המימד של קר T בריבוע קטן שווה 5. זה שווה למימד של קר T ועוד משהו. טוב, עכשיו בואו נסתכל. נתון 3 אומר לנו שהמימד של קר T חיתוך עם T שווה 2. זה נתון, רוצים שהמימד הזה יהיה שווה 2. ולכן בואו נציב את הכל פה ונראה מה אנחנו מקבלים. דים קר T בריבוע ששווה לפי תרגיל מספר 1 לדים קר T ועוד דים של החיתוך, יש לי ככה, זה קר T גדול או שווה 3, אם T שווה בדיוק ל-2, זה מבקשים מאיתנו, ולכן דים קר T בריבוע גדול או שווה ל-5. אבל מצד שני כתוב לי פה שהוא קטן שווה 5. שימו לב, קיבלתי מצד אחד קטן שווה, מצד שני גדול שווה. מה המסקנה? שדים קר T בריבוע שווה בדיוק ל-5. אז אם המימד של קר T בריבוע הוא 5, והמימד של החיתוך הוא 2, זו דרישה מספר 3 בתרגיל, אין ברירה, לדים קר T חייב להיות 3. אבל אמרנו קודם שלדים קר T גדול שווה 3, בגלל המטריצות האנטי-סימטריות. עכשיו אנחנו יודעים שהוא שווה ל3. מה המסקנה? נכון, שהגרעין שלנו חייב להיות מרחב המטריצות האנטי-סימטריות. האנטי-סימטריות מוכלות בו, ממימד 3, מימד הגרעין גם הוא 3, תת מרחב מאותו מימד, זה המרחב כולו. ולכן מצבנו כרגע הוא כזה, הגרעין זה המטריצות האנטי-סימטריות. המימד של קר T בריבוע הוא 5. מימד החיתוך הוא 2. עכשיו אנחנו גם יודעים את המימד של אם T. אם המימד של קר T הוא 3, והמימד של V הוא 9, מטריצות 3 על 3, לפי משפט המימדים השני, מימד של אם T הוא 6. והמימד של אם T בריבוע, אם דים קר T בריבוע אמרנו שהוא 5, המימד של אם T בריבוע הוא 4. W שווה לאם T בריבוע. זוכרים? אמרנו לפי תנאי, לא מוזכר פה, לפי תנאי מספר 2, W מוכל באם T בריבוע. המימד של W הוא 4. לכן אם T בריבוע ממימד גדול שווה 4. אבל הרגע ראינו שקר T בריבוע מימד 5,
לכן אם t בריבוע מימד 4, מכיל את w שמימדו 4. מסקנה, אם t בריבוע שווה ל-w. זהו, עכשיו אנחנו מבינים שכל המימדים מסתדרים. קר t וקר t בריבוע סכומם 9, האחד, התמונה 6, הגרעין הוא 3, קר t בריבוע ואם t בריבוע מימדם סכומם 9, האחד 5, קר t בריבוע, השני 4, אם t בריבוע. מהתתי מרחבים שביקשו הכלה נובע שאם t בריבוע זה w וקר t זה המטריצות האנטי-סימטריות. עכשיו נותר למצוא העתקה מהמטריצות למטריצות, אופרטור ליניארי, שיקיים את התנאים האלה. איך אנחנו נעשה את זה? כמובן שאנחנו נגדיר על עברי בסיס של V. אם נצליח להגדיר על עברי בסיס של V אופרטור שיקיים את התנאים שאנחנו רוצים לפי המימדים שגילינו, מובטח לנו לפי משפט שיש לנו העתקה כזו. לא ממש נצטרך למצוא את הנוסחה המתאימה, רק להגדיר על עברי בסיס, כך שכל מה שראינו פה יתקיים. אז מה אנחנו נקבל? משהו שמוגדר היטב. אז בואו נתחיל. אני יודעת כבר שהגרעין של T זה המטריצות האנטי-סימטריות. לכן בואו נתחיל מזה שניקח את הבסיס למטריצות האנטי-סימטריות ונשלח אותם לאפס. זה יבטיח לנו שהאנטי-סימטריות נמצאות בגרעין. הנה בסיס לאנטי-סימטריות 3 על 3, אני מניחה שבשלב הזה כולכם מכירים, הנה ה-B הראשונה, B2 ו-B3, מטריצות אנטי-סימטריות וזה בסיס. ולכן, מאחר ואלה נמצאים בגרעין של T, אני יודעת להגדיר ש-T של B1 שווה ל-T B2 שווה ל-T של B3 שווה ל-0. דאגנו שהאנטי-סימטריות יהיו בגרעין. כמובן שכדי להבטיח שהגרעין יהיה שווה לאנטי-סימטריות, יש לדאוג שמימד הגרעין יצא בדיוק 3. זה אומר שמימד התמונה צריך לצאת 6. אז בואו נמשיך. אנחנו רוצים להגדיר T על עברי בסיס של כל R33. בינתיים אנחנו יודעים רק איך הוא פועל אך ורק על מטריצות אנטי-סימטריות על הבסיס, ולכן יש לנו רק T על 3 מתוך 9. אז מה נעשה? אנחנו נשלים את הבסיס של המטריצות האנטי-סימטריות לבסיס של כל V, אבל מאחר ואני רוצה לוודא ש-W יהיה בתמונה של T בריבוע, אני רוצה לדאוג שהם, כל וקטור ב-W ילך לעצמו. ולכן אנחנו נפעיל T ונפעיל עוד פעם T, הם ילכו לעצמם. ולכן נדאג כך שהם יהיו בתמונה של T בריבוע. שוב, אני אגדיר T של כל איבר ב-W להיות שווה לעצמו. ואז לא משנה כמה פעמים נפעיל T. W תמיד יישאר W, וכך יובטח לי ש-W יהיה בתמונה של T בריבוע, כי לא לשכוח, בשביל להיות בתמונה של T בריבוע צריך להפעיל פעמיים T. לכן, נשלים לבסיס באמצעות איברים של W, זה לא יספיק, המימד של W הוא 4, המימד של האנטי-סימטריות הוא 3, זה 7, עדיין נצטרך עוד 2 שלא נמצאים לא פה ולא פה, אבל להשלים לבסיס לא נורא. אז אנחנו ניקח בסיס של R33, כך שעברי W, בסיס של W, גם ישתתפו בחגיגה. אתה אוהב חגיגות. בטח, חגיגות זה כיף, גם אני אוהבת חגיגות. אז הנה, זכרו, W, מטריצות משולשות עליונות עם אותו איבר באלכסון, ולכן B4, שזה 1, 1, 1, באלכסון, זה איבר שנמצא ב-W. משולשת עליונה עם אותו איבר באלכסון. הנה עוד אחד כזה, והנה עוד אחד כזה, ועוד אחד כזה, עד B7. 4, 5, 6 ו-7, אלה 4 מטריצות בבסיס של W. אבל כמובן אנחנו צריכים 9. הנה B8, מישהו חדש שעדיין לא השתמשנו בו. שימו לב שזה לא נמצא ב-W. למה? משולשת עליונה, אבל עברי האלכסון לא שווים זה לזה, ולכן ב-W לא נמצא.
ועוד אחת אנחנו צריכים B9, והנה עוד אחת שלא נמצאת ב-W, אבל זה עדיין לא אומר שבסך הכל יש לנו בסיס של R33. ולכן אתם אמורים לבדוק לבד, אני לא אעשה את זה פה, זה לא בעיה לבדוק, יש פה מטריצות מאוד פשוטות, לוודא שיש לנו 9 בלתי תלויים, כלומר B1 עד B9 הם אכן 9 מטריצות בלתי תלויות, כלומר בסיס של V, וכמובן ש-B4 עד B7 בסיס של W, זה מאוד קל לראות שאלה כולן מטריצות משולשות עליונות, עם איברי אלכסון זהה, ולכן יהיו בסיס של W. עכשיו צריך לקבוע לאן כל אחת מ-B4 עד B9, מה יהיה התמונה שלהם. אז כבר אמרתי קודם, כדי ש-T בריבוע, התמונה של T בריבוע תהיה W, אני דואגת ש-B4, B5, B6 ו-B7 יהיו בתמונה, וילכו לעצמם. T של BI שווה ל-BI, ולכן W באמת יהיה שווה ל-T בריבוע. לתמונה של T בריבוע, סליחה. עכשיו, נשאר לי לדאוג לעובדה שקרטי חיתוך עם T זה מרחב ממימד 2. שימו לב, נכון לרגע זה, אין שום דבר משותף פרט לאפס בין קרטי, שזה האנטי-סימטריות, לבין עם T. כי מטריצות אנטי-סימטריות, אמנם האלכסון זהה, אבל הן לא משולשות עליונות. ולכן כרגע, נכון לרגע זה, כשאנחנו יודעים את התמונות של B1 עד B7, החיתוך בין אימתי לקרטי הוא עדיין 0. צריך לדאוג שיש 2, ולכן הדרך לעשות את זה, זה לדאוג שהתמונות של B8 ו-B9 יהיו בגרעין, ואז יהיו לי 2 מטריצות בלתי תלויות שנמצאות גם בתמונה וגם בגרעין. זוכרים מה זה הגרעין? מטריצות אנטי-סימטריות, ולכן נקבע ש-B8 ילך למשל ל-B1, B9 ילך למשל ל-B2. העיקר 2 מטריצות אנטי-סימטריות. אז בואו נגיד למשל ש-T של B8 באמת B1, T של B9, B2. זהו. עכשיו, מה יהיה משותף בין קרטי לאימתי? רק המטריצות האלה, B1 ו-B2, הן אנטי-סימטריות ולכן הן בגרעין, והן התמונות של B8 ו-B9 ולכן הן גם בתמונה. זהו, האופרטור שהגדרנו זה התא, על עברי בסיס, מקיים את כל התנאים שביקשו מאיתנו, ולכן הוא מקיים את הדרוש ומצאנו אופרטור מתאים. כמובן שיש עוד הרבה מאוד דוגמאות לאופרטורים כאלה. זו הייתה רק דוגמה איך אפשר למצוא אחד כזה. זהו, את הנוסחה אנחנו לא צריכים למצוא, כי רק ביקשו להוכיח שהוא קיים, ומיד עוברים לתרגיל מספר 3. יש לנו T מ-R3 ל-R3X, העתקה ליניארית שנתונה על ידי T של ABC שווה AX בשלישית, ועוד BX בריבוע, ועוד CX, ועוד A, ועוד B, ועוד C. מה אנחנו שואלים? האם קיימת העתקה ליניארית S מ-R3X ל-R3, כך ש-S פועל על T היא על. שימו לב, T עובדת מ-R3 ל-R3X. עכשיו שאנחנו ב-R3X מפעילים את S ומגיעים שוב ל-R3. לכן S פועל על T, זו העתקה מ-R3 ל-R3, ואנחנו רוצים לדעת האם קיימת S כזו, כך ש-S פועל על T היא על. אז בואו נראה. נשים לב שמה זה התמונה, תוציאו A, B, C החוצה, תקבלו קבוצה פורסת לתמונה. וכאן יש לי פה 3 סקלרים, 3 הוקטורים בתמונה שפורסים את התמונה יהיו X בשלישית ועוד 1, X בריבוע ועוד 1, ו-X ועוד 1. זו הקבוצה הזו. שימו לב ש3 הפורסים הם בלתי תלויים. איך אני יודעת בקלות? כי אלה פולינומים ממעלות שונות. מעלה 3, מעלה 2, מעלה 1. 3 פולינומים ממעלות שונות הם בלתי תלויים ליניארית. ולכן הקבוצה הפורסת את התמונה היא גם בסיס, ולכן מימד התמונה הוא 3. כשאנחנו נפעיל את S אחרי שהפעלנו את T, אנחנו נעשה מ-R3 ל-R3, נפעיל T,
ונפעיל את S רק אחרי הפעלת T. ולכן אנחנו נוכל להגיע לשלושה בלתי תלויים שהם יפרסו לנו את התמונה. ואז העתקה S צריכה להעביר עברי בסיס של אם T לעברי בסיס של R3. אני אפעיל S רק על התמונה של T, כלומר רק על אלה. אחרי שאני אפעיל אותם על אלה, שהם שלושה, אני רוצה לקבל שלושה בלתי תלויים. ואז יובטח לי שהמימד של S פועל על T, שהתמונה היא תהיה ממימד 3. אז מה נעשה? דבר ראשון, כשאנחנו מגדירים S, צריך להגדיר על עברי בסיס. אז אני יודעת לאן אני רוצה לשלוח את אלה, לשלושה בלתי תלויים ב-R3, אבל זה לא יספיק בשביל להגדיר את S. אני צריכה להשלים לבסיס של כל R3X. אז בואו נשלים. הנה הבסיס לתמונה, שכבר מצאנו, x בשלישית ועוד 1, x בריבוע ועוד 1, x ועוד 1, זה הבסיס לתמונה של t. נשלים לבסיס, יש לנו פולינום ממעלה 3, 2, 1, חסר לי פולינום ממעלה 0, אז אני משלימה על ידי 1. ועכשיו אנחנו צריכים להגדיר S על עברי בסיס, כך שמימד התמונה של S יהיה 3. ואז כשנפעיל T, נקבל את אלה. נפעיל עליהם S, נקבל משהו ממימד 3. לכן S פועל על T, תהיה העתקה שמימד התמונה הוא 3. אם אנחנו הולכים מ-R3 ל-R3 ומימד התמונה 3, קיבלנו העתקה שהיא על. אז בואו נגדיר ככה. S של האיבר הראשון, x בשלישית ועוד 1, יהיה שווה ל-E1. E1 הכוונה, הוקטור הראשון בבסיס הסטנדרטי של R3, כלומר 1, 0, 0. מה יהיה S של x בריבוע ועוד 1? יהיה E2, 0, 1, 0. וכמובן, S של x ועוד 1 יהיה E3. נכון לרגע זה, מימד התמונה של S הוא 3. אנחנו רוצים להבטיח שזה נשאר ככה, ולכן האיבר האחרון, את 1, לא משנה לאן נשלח אותו. למה זה לא משנה? כי ברגע שאנחנו מפעילים את S אחרי שהפעלנו את T, בכלל לא נגיע להפעיל את S על 1, לכן התמונה שלו לא רלוונטית. אם היא לא רלוונטית, הכי קל פשוט להגדיר ש-S של 1 שווה ל-0. זהו, סיימנו להגדיר. אבל עדיין זה לא מספיק, אני צריכה באמת להוכיח שאכן העתקה שלי, S שפועלת על T, היא על, כלומר שמימד התמונה של ST 3. אז בואו נראה, נחשב ST של ABC, יהיה שווה ל-S של, נפעיל קודם את T על ABC, נקבל את זה, AX בשלישית ועוד BX בריבוע ועוד CX ועוד A ועוד B ועוד C, וזה שווה ל, עכשיו אנחנו רוצים להפעיל את S. עכשיו שימו לב, אני יודעת מה זה S של x בשלישית ועוד 1. אם אני מוציאה מפה A החוצה, מוציאה סקלרים ופותחת סכומים, אני אקבל ש-A יוצא החוצה, אז יישאר לי S של x בשלישית ועוד 1, שזה אני יודעת למה הוא שווה, ל-E1. אני אוציא B החוצה, יהיה לי S של x בריבוע ועוד 1. רגע, גם את זה אני יודעת. S של x בריבוע ועוד 1 זה E2 וכן הלאה. ולכן מה שנקבל בסופו של דבר זה S של AX בשלישית ועוד A, ועוד S BX בריבוע ועוד B, ועוד S של CX ועוד C, תוציאו ABC החוצה, וזה בדיוק התמונות שאנחנו כבר מכירים. ולכן S של X בשלישית ועוד 1 יהיה E1, S של X בריבוע ועוד 1 זה E2, ו-S של X ועוד 1 זה E3, ולכן קיבלנו S פועל על T של ABC שווה בסופו של דבר, תציבו 1, 0, 0, 0, 1, 0, שווה ל-ABC. במילים אחרות קיבלנו, S פועל על T זה בכלל העתקת הזהות. S פועל על T של ABC שווה ל-ABC, זו העתקת הזהות. העתקת הזהות אנחנו יודעים בפרט שהיא גם על, ולכן מצאנו את מה שביקשו מאיתנו. זהו חברים, סיימנו להפעם. זה היה תרגילים קצת קשים, לא מתאימים לכולם, אבל אני מקווה שהצלחתם להבין. תודה רבה לכם.